זו השנה השנייה שבה מתקיים בתל אביב שבוע האופנה, בו עיתונאים וקניינים מכל רחבי העולם נחשפים אל המעצבים הישראלים. בניגוד לשנה שעברה, השנה התקיימו כאן שני אירועים, הכל בגלל סכסוכי השנה שעברה. כל הפרטים בכתבתה של אירה אימרגליק. פריז, מילאנו וניו יורק כבר לא לבד, תל אביב חוגגת זו השנה השנייה באווירה סתווית את שבוע האופנה. להגשים את החלום שלנו לייצור של אופנה ישראלית החוצה. מה שעשינו בענף הטלוויזיה, אנחנו מקווים שנעשה את זה גם באופנה. בבירת גוש דן אף הגדילו לעשות, והשנה התקיימו שני שבועות אופנה נפרדים בשל הסכסוך בין המפיקים המייסדים. פיצול נבע מחילוקי דעות מקצועיים ועסקיים, זה לגיטימי, יש המון זוגות מתגרשים בישראל. אופיר לב חגג את שבוע האופנה בנובמבר, השותף לשעבר מוטי רייף השיק את שבוע האופנה שלו אמש בחסות חברת נדלן. זה פיצול מיותר ומטופש. מלחמות יהודים, שזה תמיד דבר מיותר. הפיצול הועיל לתעשיית האופנה? אני מסתכל קדימה, אני חושב שיש פה פרויקט מדהים, יש כאן מעצבים מדהימים שמקבלים כאן חשיפה מדהימה. שבוע האופנה הוא אירוע חשוב שחושף את תעשיית האופנה הישראלית לשוק הבינלאומי, אבל האם תל אביב יכולה לעמוד בשורה אחת עם מעצמות האופנה בעולם? סטנדרטים פה של שבוע האופנה ממש לא נופלים משום שבוע אופנה שאני הייתי בעולם, הן מבחינת הגודל, ההשקעה, התקציבים. אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה כלכלית, וזה שיש ספוט על האופנה זה דבר מאוד מאוד חשוב. בעוד שהמצב הכלכלי משפיע לרעה על שוק המעצבים, הוא גורם לסגסוג של סצנת אופנה אחרת, אופנת יד שנייה. קניתי שריג קצר כזה, סרוג, עבודת יד, ממש נעים. מה שראית היום בשבוע האופנה, אני בטוחה שתראי מחר, מחרתיים או בשבוע הבא, ברשת הבגודיות של ויצו. בניגוד לאופנת הוט קוטור, אותה רובנו צורכים דרך מסך הטלוויזיה, ברשת הבגודיות של ויצו, הבגדים נמכרים במחיר שווה לכל נפש. זה גם משרת ערך מאוד חשוב היום, וזה כל הנושא האקולוגי, כל הנושא של מחזור. אני לא הולך עם בגדים יד שנייה. למרות שלכבוד שבוע אופנה רעננתי בגדים שלי לפני 10 שנים, ואני אקבל עליהם מחמאות פתאום. למרות האירועים הנוצצים בתל אביב והביקורות הטובות בחול, אל תטעו. תל אביב היא אולי בירת האופנה של המזרח התיכון, אירופה, זה כבר סיפור אחר.